מזרחים דף ס"ו, מתחילים בעזרת השם, שעה טובה ומוצלחת. את הפרק השביעי, כל השביעין חביבין. פרק חביב ביותר, פרק חטאת העוף. הפרק הבא מתחיל כמו שצריך. מתחיל כמו שצריך. כמובן שכל הפרקים בש"ס מתחילים כמו שצריך. רבי יהודה הנשיא כתב את כל המשניות כמו שצריך. אבל כאן זה כמו שצריך. בשתי משמעויות, גם זה מתחיל כמו שצריך, כמו שכל המשניות מתחילים, וגם הכהן שעליו אנחנו מדברים במשנה, עשה את העבודה כמו שצריך. אומרת המשנה, חטאת העוף. הרי יש קורבן שמביאים מבהמה, יש קורבן שמביאים מעוף, יש קורבן שמביאים מסולת, מנחה. פה מדברים על קורבנות העוף. עוף, יש שתי סוגי עופות, דענו, זה סוג אחד, יונים. יש את העופות שמביאים מהתורים, מהזכר של היונה, ויש את בני היונה, זה הגוזלים. איזה קורבנות אפשר להביא מעופות? שתי סוגי קורבנות. קורבן חטאת וקורבן עולה. ועל שתי הקורבנות האלה המשנה הבאה מדברת, מה קורה אם עשו את העבודה כמו שצריך, כמו שאמרנו שהפרק מתחיל כמו שצריך, ומה קורה אם עשו את העבודה לא כמו שצריך. חטאת העוף שעשה למטה, זה כמו שצריך. המזבח הרי בגובה שלו התחלק לשניים. יש החלק העליון והחלק התחתון, באמצע היה את חוט הסקרה שהיה בצבע אדום, להבדיל בין החלק העליון לחלק התחתון. חטאת עוף, צריך לעזות מהדם שלה בחלק התחתון של המזבח, וזה באמת מה שהכהן עשה. ולא רק זה, אלא הוא עשה כמעשה חטאת. הוא הקריב את חטאת העוף כמו שצריך להקריב חטאת העוף. את כל הפרטים שיש בחטאת העוף הוא עשה כמו שצריך. כמובן שיש פה איזשהו דבר שמונח מאחורי המילים האלה, מה בדיוק הוא עשה כמעשה חטאת, מה הוא לא ממש עשה כמעשה חטאת, זה אנחנו ניתן לגמרא לתת את הפענוח של העניין. ומה עוד? הוא עשה את זה לשם חטאת. קריב קורבן חטאת לשם חטאת. נו, מה יכול להיות יותר טוב מזה? הכי טוב שיכול להיות בעולם. קריבו חטאת במקום הנכון, עם העבודה כמו שצריך, לשם חטאת, פילי פלאים. אז כמובן, מה שנשאר זה החותמת, כשרה, כמובן. מה קורה אם היה אי אלו דברים שלא היו לגמרי כמו שצריך? מקרה ראשון, כמעשה חטאת, בסדר? עשה את העבודה כמעשה חטאת, כמו שצריך לעשות בקורבן חטאת, אבל פה מה שהיה לא בסדר, זה שזה היה לשם עולה. הוא הקריב חטאת לשם עולה. נו, אנחנו יודעים שקורבן חטאת שנשחט שלא לשמה, פסול לגמרי. אין על מה לדבר. במקרה שלנו גם כן, היא תהיה פסולה, החטאת. כמעשה עולה, ופה זה הבעיה, שהוא עשה קורבן חטאת, העוף, כמו שצריך לשחוט קורבן עולה, למלוק, כמובן מדובר פה על עוף, שעושים בו מליקה, מליקה הכוונה, שתוכבים את הציפורן של האגודל בעורף, מתחת לצוואר של העוף, וככה חותכים לה את הסימנים. דהיינו את הקנה ואת הוושת, כל קורבן, מה שצריך. כאן הוא עשה את העבודה כמעשה עולה, לא כמעשה חטאת. הגמרא תבאר גם כן מה פה הכוונה. אבל מה? זה כן היה בסדר שזה היה לשם חטאת. הוא הקריב את הקורבן חטאת לשם חטאת, רק הוא עשה את המעשה, הפעולות שצריך לעשות בקורבן עולה. גם פה החטאת תהיה פסולה. ופה המשנה מביאה דוגמה פשוטה, רק בשביל להשלים את שאר הדוגמאות. אם הוא עשה כמעשה עולה, לשם עולה. גם כמעשה עולה, את הפרטים של העבודה כמו שעושים בקורבן עולת העוף, וגם הוא הקריב את החטאת לשם עולה. אז כמובן שבכל המקרים שהזכרנו, החטאת פסולה. עכשיו אנחנו רק צריכים להשלים עוד נקודה אחת. מה קורה אם הוא לא עשה את קורבן חטאת העוף במקום הנכון? המקום הנכון זה למטה, בחלק התחתון של המזבח. הוא עשה את העבודה למעלה. בכל אחד מארבע מקרים שדיברנו עליהם, עשה למעלה כמעשה כולן, בכל אחד מהמקרים שדיברנו, אם הוא עשה את העבודה למעלה, זה מאוד משמעותי, החטאת פסולה. כי חייבים לעשות את זה למטה. עכשיו אנחנו עוברים לקורבן השני, שיש בעופות, עולת העוף, שעשה למעלה, בסדר? זה בדיוק המקום. עולת העוף, העבודה שמזים מאדם, זה בחלק העליון של המזבח.
מה עוד? הוא עשה את זה גם כמעשה עולה. מעולה, עולת העוף כמעשה עולה, בסדר? והוא גם עשה את זה לשם עולה. נו, החוט המשולש, הכי טוב שיכול להיות. במקום הנכון, עם המעשים הנכונים, עם הכוונות הרצויות, כשרה, ודאי שהעולה כשרה. עכשיו המשנה מביאה את המקרים שהם לא לגמרי מושלמים. מה יהיה אז? מה קורה אם הוא עשה אותה כמעשה עולה אבל לשם חטאת? הוא הקריב את העולת העוף לשם חטאת. אז זה המשנה הראשונה של מסכת זבחים שאנחנו מכירים. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמם, כשרים. כל הקורבנות שנשחטו לשם קורבן אחר, כמו במקרה שלנו עולה שנשחטה לשם חטאת, כשרה. אלא, זה באותיות קטנות איך שקוראים לזה, שלא עלו לבעלים לשם חובה. הבעלים צריכים להביא קורבן אחר. אמנם שהקורבן הזה אפשר להמשיך איתו את התהליך של העבודה, אבל הבעלים צריכים להביא עוד קורבן, החובה שלהם נשארה. אז גם לגבי עולת העוף, המקרה אותו מקרה, היא קשרה, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה. כמובן שההמשך של המשנה זה חוץ מחטאת וכולי, אז לכן המקרה הראשון שהבאנו לגבי חטאת העוף שנשחטה לשם עולה פסולה, אבל כאן לגבי עולת העוף שנשחטה לשם חטאת, קשרה, ולא עלתה, או בלבד שלא עלתה לבעליה, לא עלו לבעלים, בעלים צריכים להביא קורבן חדש. זה נשמע פשוט, אבל בהמשך הפרק נראה שזה יכול לעלות ביוקר, הקורבנות החדשים האלה. זה יכול אפילו להגיע, לפי דעה אחת, לכמות גדולה של עופות שצריך להביא. רק בגלל זה שלא עלו לבעלים לשם חובה. טוב, לא נגלה את הכל על ההתחלה. כל דבר הוא בעיתו ובזמנו. מקרה נוסף שהקורבן עולת העוף לא הוקרבה כמו שצריך. אם הקריבו את עולת העוף כמעשה חטאת. כמעשה חטאת. גם פה אנחנו משאירים לגמרא את את המיקרופון שקוראים לזה, שתסביר מה בדיוק עשו פה כמעשה חטאת, אבל לא עשו פה כמו שצריך, לא עשו את מעשה העולה. הפעולות של הקורבן לא נעשו כראוי, אבל מה שכן לשם עולה. הכוונה הייתה טובה. שחטו עולת העוף לשם עולה. העולה פסולה. מקרה נוסף, כמעשה חטאת, לא רק זה שזה עולת העוף, הוא עשה את זה כמעשה חטאת. כמו שנראה גם בגמרא, איזה מעשה מדברים פה בדיוק. הוא עשה עבודה כמו שעושים בקורבן חטאת, ולא לשכוח, מדובר פה בעולה. והוא עוד עושה את זה לשם חטאת. עשה את זה לשם חטאת. אז כמובן שהיא תהיה פסולה. מה קורה עם עשה למטה? הרי המקום של עולת העוף, המקום של עולת העוף זה למעלה, בחלק העליון של המזבח. והוא עשה את זה למטה, בכל המקרים שדיברנו עליהם, רק המקום איפה שהוא עשה את הזעת אדם היה למטה, כמעשה כולן, בכל אחד מהמקרים שדיברנו עליהם לגבי עולת העוף, פסולה. למה? זה מאוד מעכב שההזעה של הקורבן עולה יהיה בחלק של המזבח הנכון. דהיינו, זה צריך להיות למעלה. אם עשה את זה למטה, העולה תהיה פסולה. כמו שאת המשנה חילקנו בין שתי הקורבנות שמביאים מעוף, ככה גם הגמרא מתחלקת באותה צורה. החלק הראשון של הגמרא עוסק לגבי חטאת העוף, החלק השני עוסק בעולת העוף. לגבי חטאת העוף, שאת השאלה, אמרנו שאם הוא עשה חטאת העוף כמעשה עולה, פסולה. שאת השאלה, דשני במאי, איזה מעשה הוא שינה והוא עשה בקורבן חטאת העוף כמו מעשה עולה? אילמה דשני במליקה, אם תאמר שהשינוי שלו היה שבחטאת העוף הוא עשה מליקה כמו בעולת העוף, מה ההבדל של מליקה בחטאת העוף לבין מליקה של עולת העוף? חטאת העוף חותכים סימן אחד משתי הסימנים שיש בעוף. יש לו קנה ובשת, חותכים רק סימן אחד. עולת העוף חותכים שתי סימנים. אז מדובר פה שהוא פשוט מאוד עשה, חתך שתי סימנים במליקה. ועל זה כתוב שהיא פסולה? הקורבן חטאת תהיה פסולה? נאמה דלא כרבי אלעזר ברבי שמעון. בוא נאמר שמשנה שלנו לא מתאימה עם דעת רבי אלעזר בין רבי שמעון. איך תכן כדבר הזה? דאמר, רבי אלעזר אומר, שמעתי שמבדילים בחטאת העוף.
שמעתי שחטאת העוף היו מבדילים. לא, עולת, מה זה מבדילים? הרי בעוף, בשביל איך שאנחנו קוראים לזה שחיטה, מספיק לחתוך סימן אחד של העוף, זה כבר נקרא שהוציאו לה את הנשמה. אם אתה רוצה לקרוא לזה שהיה כמו שחיטה, מליקה של סימן אחד היא כבר נחשב כמו שחיטה. מה שעושים חיתוך של הסימן השני, זה מה שהתורה אומרת להבדיל בין הראש לבין הגוף. זה נקרא הבדלה. אומר רבי אלעזר ברבי שמעון, שמעתי שכמו שבעולת העוף צריך לחתוך שתי סימנים לאן יש מבדילים, ככה גם אם רוצים אפשר להבדיל בחטאת העוף ולחתוך את שתי הסימנים. אז לא יכול להיות שזה מה שהמשנה אומרת, לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון על כל פנים, שאם הוא עשה חטאת העוף כמעשה עולה, דהיינו שהוא מלק שתי סימנים, שזה יהיה פסול. הרי רבי אלעזר ברבי שמעון סבר שזה קשר. מה, אתה רוצה להגיד שהמשנה לא הולכת לפי רבי אלעזר ברבי שמעון? אומרת הגמרא, ולא קימנה דלא כרבי אלעזר ברבי שמעון. מה אתה מתפלא? הרי הוקמנו כבר בפרק הקודם שהמשנה שם לא הולכת כמו רבי אלעזר ברבי שמעון. אז גם המשנה הזאת לא הולכת כמו רבי אלעזר ברבי שמעון. ומה, נכון? מדובר פה באמת במליקה, שזה הכוונה שמלקו חטאת העוף כמו שמולקים עולת העוף, מלקו שתי סימנים, ולכן החטאת פסולה, רבי אלעזר ברבי שמעון צועק ואומר שהחטאת כשרה, המשנה שלנו לא הולכת כמו רבי אלעזר ברבי שמעון. מה אפשר לעשות? אומרת הגמרא, זה לא חייב להיות שהמשנה שלנו לא הולכת כמו רבי אלעזר ברבי שמעון. לא, אפשר להגיד שהמשנה מדברת שאסור עולת חטאת העוף כמעשה עולה, דשני בהזעה. יכול להיות שמה שהכוונה כמעשה עולה, שהוא עשה הזעה כמו מעשה עולה. הרי לגבי ההזעה של אדם גם יש הבדל בין עולה לבין חטאת. בעולה, ישר כשהיו מולקים את העוף, היו ממצים, דיינו, דוחקים את הבשר לקיר של המזבח, וככה עושים את ההזעה. דיינו, היו עושים ישר מיצוי, לא עושים הזעה בהתחלה. דיינו, לא נותנים לדם לזרום ורק אחר כך ממצים את העוף, אלא ישר היו ממצים. היה רק פעם אחת של הזעה, מיצוי בעולה. חטאת היה שתי הזעות. היה הזעה הראשונה כשהם בולקים את החטאת, היו נותנים לדם לזרום על המזבח, אחר כך היו ממצים את דמו על הקיר של המזבח, ככה היו דוחקים את הבשר על הקיר. אבל כאן מה תגיד? שעשו בחטאת את ההזעה כמו בעולה, דהיינו שישר מיצו את הדם על הקיר של המזבח. אפשר להגיד שזה הכוונה כמעשה עולה. אז אם ככה זה כן יכול להתאים עם רבי אלעזר ברבי שמעון, כי על זה הוא לא אומר שזה יקשרה אם עשו בעולה את המיצוי של, אם עשו בחטאת את המיצוי של עולה. החנמי מסתברא, גם ככה יותר מסתבר לומר שמדובר פה שהשינוי היה במיצוי הדם ולא במליקה. שהרי מדקתני סייפה, עשאה למעלה כמעשה כולם, עשאה למעלה כמעשה כולם פסולה. כתוב כאן שאם, הרי זה היה למעשה הסיומת של הרישה. הסיומת של הרישה, כשסיימנו לדבר על הנושא של חטאת העוף, אז הזכרנו פסקה אחת שאמרה שאם עשו את העבודה של חטאת העוף במקום הלא נכון, הרי חטאת העוף צריך לעזות בחלק התחתון של המזבח, עזו את הדם בחלק העליון של המזבח, פסולה בכל אחד מהמקרים של המשנה שמדברת על חטאת העוף. זה למעשה הציטוט שעכשיו הגמרא מביאה מהמשנה. עשה למעלה, דהיינו לא במקום הנכון, עזה את הדם במקום הלא נכון, כמעשה כולן פסולה בכל אחד ואחד מהמקרים של חטאת העוף, אם עשו את הקורבן חטאת העוף, עזו את הדם בחלק העליון של המזבח, פסולה. זה מה שהמשנה אומרת. טוב, מה אנחנו מדייקים מזה? ואפילו כמעשה חטאת לשם חטאת, גם אם הוא לקח חטאת העוף, עשה את העבודה של חטאת העוף כמעשה חטאת לשם חטאת, שזה המקרה הראשונה, שזה היה כמו שצריך. בכל זאת, כתוב שאם הוא עזה את הדם למעלה, זה יהיה פסול. נו, אז לכאורה, למה? למה שזה יהיה פסול? דשני במאי. אי לימה דשני. אם תגיד שהוא שינה כשהוא עזה מאדם למעלה, בחלק העליון של המזבח, במליקה, זאת אומרת, מה למעשה הוא עשה? אנחנו הבנו שלמעלה הכוונה עזעת אדם. עכשיו הגמרא פותחת את הקלפים. מה הכוונה שהוא עשה למעלה?
שבעולת העוף, חטאת העוף שהוא עשה למעלה, פסולה. מה הוא עשה למעלה? את המליקה או את העזה? אם דובר פה שאת המליקה הוא מלק בחלק העליון של המזבח? נו, מי דהיריה? עוד פעם, אומרת אם זה מדובר על מליקה? והאמר מר, מליקה בכל, בכל מקום במזבח כשרה. הרי אמר אחד מהחכמים של הגמרא, שאם עושים מליקה, אפשר לעשות בכל מקום על המזבח את המליקה של חטאת העוף. לא חייבים דווקא לעשות את המליקה למטה במזבח, אפשר לעשות את זה גם למעלה. אז למה המשנה אומרת שאם עשו את העבודה למעלה זה יהיה פסול? אלא זה לא מדבר על המליקה. על מה זה כן מדבר? על העזה. אומרת הגמרא, אלא לאו דשני בעזה, וכי לא מדובר פה במקרה שהוא עשה למעלה את העזה של אדם של חטאת, ובזה הוא שינה, כי הרי צריך לעזות את אדם למטה. אז אתה רואה מכאן שהמשנה מדברת על הזעה. אז אותו דבר גם במקרה שדיברנו על מעשה עולם, מדובר פה שהוא עשה הזעה כמו מעשה עולם, ואז המשנה שלנו מתאימה עם רבי אלעזר ברבי שמעון. אומרת הגמרא, לא, זה לא ראה שהמשנה שלנו מתאימה עם רבי אלעזר ברבי שמעון. לא. מי דאיריה? כן, הגמרא רק משלימה את השאלה. אלא לאו דשני בעזה, ומדי סייפה, כמו שהמקום, מה שכתוב בסייפה, שעשו את זה למעלה, מדובר פה בהזעה, אז רי שנה מגם התחילת המשנה שמדבר על המעשה שעשו בחטאת מעשה עולה, מדובר פה בהזעה שהזו מאדם של חטאת העוף כמו שמזים מעולת העוף. אז אם כן יש לנו ראיה באמת שמעשה עולה, הכוונה שעשו הזעה של עולה. אז אם כן יש לנו חיזוק שהשינוי שעשו בחטאת העוף כמעשה עולת העוף, הכוונה שהזו מאדם כמו שמזים מעולת העוף. אז המשנה יכולה להתאים עם רבי אלעזר ברבי שמעון. אומרת הגמרא, לא, זה לא ראיה. מי דאיריה? מה, וכי מפה אתה רוצה להביא ראיה שזה מדובר שתיהם באותו מקרה? מה פתאום? כדאיתא. הרי שם של המשנה מדובר כמו שמדובר שם לגבי מליקה, שעשו בחטאת העוף מליקה כמו בעולת העוף. דיינו שעשו מליקה של שתי סימנים, ועל זה אומרת המשנה שזה יהיה פסול, כי אנחנו לא סוברים כמו רבי אלעזר ברבי שמעון, וזה בעצם המסקנה באמת, שהמשנה שלנו לא הולכת כמו רבי אלעזר ברבי שמעון, והמעשה עולה כאן הכוונה שעשו מליקה בקורבן חטאת העוף כמו עולת העוף, ולכן זה פסול. והסיפה שמדובר לגבי המקום, כדי איתה, זה באמת כמו שמדובר שם, שעשו הזעה במקום בחלק העליון של המזבח, עשו את ההזעה בחלק התחתון של המזבח, כמו שעושים בקורבן, עוד פעם, במקום לעשות בחלק התחתון של המזבח, עשו בחלק העליון של המזבח, כמו שעושים בעולת העוף, אבל את זה עשו בחטאת העוף, לכן זה, החטאת תהיה פסולה. טוב מאוד. אז אם כן, מוקימים את המשנה שלנו, שהמעשה, אמרנו, קורבן חטאת העוף, שעשה כמעשה עולה, איזה מעשה מבין המעשים של קורבן עולה עשו? מליקה. מלקו את ה... חטאת העוף, אם חתכו שתי סימנים, כמו שעושים בעולת העוף. עכשיו אנחנו עוברים לקורבן עולת העוף, שזה הקורבן השני שמביאים מהעופות. עולת העוף, גם שם אנחנו אמרנו, שאם הוא עשה קורבן עולת העוף כמעשה חטאת, העולה תהיה פסולה. זאת אומרת, שאלת השאלה, איזה מעשה חטאת הוא עשה? מה הוא שינה בקורבן עולה שהוא עשה את זה כמעשה חטאת? דשני במאי, איזה שינוי? הוא עשה. אילי מדשני במליקה. אם תגיד שהוא עשה שינוי במליקה, שבמקום לחתוך שתי סימנים, כמו שצריך לעשות בעולת העוף, הוא חתך רק סימן אחד כמו שעושים בחטאת העוף, הרי זה לא יכול להיות, כי אלא הדקטני, ככה הגרסה פה בכתבי יד, אלא הדקטני סייפה. מה שבמשנה הבאה, המשנה מתחילה, על כל המקרים הפסולים שהמשנה שלנו הזכרנו אותם מקודם בתחילת הפרק, המשנה משלימה ואומרת שכל אותם פסולים אין מתמים בבית הבליעה, שזה מושג יקר בפני עצמו, מה הכוונה מתמים בבית הבליעה, ומועלים בהן, שייך בהם דין מעילה. בוא צריך לשים לב. האמת אולי נלך לפי הסדר. מתמים כולם, אין מתמים בבית הבליעה, ומועלים בהם. עכשיו, מה זה הכוונה מתמים בבית הבליעה? אז כמו שאנחנו יודעים, עוף, אם לא שוחטים אותו שחיטה כשרה,
יש לעוף דין נבלה. נבלה, אסור לאכול אותה, כמובן. אבל אם כן הלך יהודי ואכל מהנבלה הזאת, כשהוא נוגע בנבלה הוא לא נטמע. אבל הוא כן נטמע כשהנבלה באה בתוך הפה שלו והיא נכנסת לבית הבליה שלו, למקום איפה שהוא בולע. באותו רגע הוא נטמע. זה נקרא מטמא בבית הבליה. פה צריך לשים לב. עוף, אי אפשר למלוק. זאת אומרת, זה לא דרך שחיטה לקחת עם הציפורת ולדקור את העוף מתחת לצוואר וככה לשחוט אותה. לא, זה שחיטת נבלה. אם באחת המשחטות בארץ, שחיטות חולין, ייקחו תרנגולות ויעשו להם מליקה, השחיטה פסולה לפי כל הבדצים ולפי כל הרבנויות. אין לזה שום הכשר, זה נבלה. אלא, מתי אנחנו אומרים שמליקה זה דבר כשר? רק בקורבן. קורבן עוף, אם עושים בו מליקה, זה כשר. מה קורה אם עשו, באו למלוק קורבן, אבל זה פסול. מה עכשיו קורה? האם זה הופך להיות כמו עוף ששחטו אותו לא כמו שצריך, שחיטה לא כשרה, אז הוא יתאמה בבית הבליה או לא? אז המשנה מחדשת פה, שלמרות שדיברנו על רשימה של מקרים שהקורבנות עוף יהיו פסולים, אבל מצד המליקה אנחנו מתייחסים ומתחשבים בה כמו שחיטה כשרה. זאת אומרת, מכיוון שזה היה דבר שנכנס לבית המקדש, זה למעשה ההתחלה שלו הייתה טובה, זה היה עולת העוף כשרה, זה היה חטאת העוף כשרה, אז עשו לו מליקה, אמנם שהיה פה בעיות במהלך העבודה שלו, אבל למעשה, מצד שחיטה זה לא הופך להיות נבלה העוף הזה. זה א', ב', מדברים על עוד מושג יקר מאוד, זה המושג של מעילה. מה זה מעילה? מעילה, כמו שאנחנו יודעים, זה שאדם נהנה מדבר ששייך לגבוה, לבורא עולם. אם הוא נהנה מזה, הוא מועל. מועל, יש דיני מעילה. כרגע לא ניכנס לכל דיני המעילה. ברגע שהוא מעל, שהוא נהנה מדבר של הקדש, הוא מעל. עכשיו, כשאדם מקדיש קורבן לבית המקדש, קודש קודשים, כמו שגם עולה וגם חטאת שעליה המשנה מדברת, יש דין מעילה. אסור ליהנות מהעופות האלה. אסור לאדם ליהנות מאותם עופות. יש פה דין מעילה. ברגע שמלקו את העופות האלה, זהו. הם בהם יותר דיני מעילה. הם קרבו כהלכתם. עכשיו, אבל בסוף זה נפסל, הקורבן. אבל דין מעילה מחדשת כאן המשנה? או, מכיוון שהם לא נמלקו כהלכתן, מועלים בהם. כל המקרים שדיברנו עד עכשיו, במשנה שהתחלנו את הפרק, המשנה הבאה אומרת שמועלים בהם. אמנם, השחיטה, המליקה הזאת היא לא הופכת את העוף להיות נבלה, אבל היא לא נחשבת שחיטה כשרה, ולכן זה עדיין נשאר של גבוה. זה לא יצא מדי הקודשים שהיה בו בהתחלה, ומבחינת המעילה הוא נשאר כאילו כמו שהקדישו אותו. ועדיין יש בו דין מעילה. ובכן, מה בעצם הנקודה שהבאנו את המשנה הבאה? זה לגבי הדין של מעילה. הדין של מעילה בעצם בא ומלמד אותנו כל המקרים של המשנה, מה שהבאנו במשנה הקודמת, עדיין יש בהם את הקדושה הראשונית שלהם, ושייך בהם דין מעילה. רגע, אומרת הגמרא, מה אתה אומר? שעשו מליקה בעולת העוף, כמו שצריך לעשות בחטאת העוף, מלקו רק סימן אחד, ועל זה המשנה אומרת, שעדיין יש בזה תורת מעילה, עם רבי יהושע, הדבר כזה לא יכול להסתדר, עם דעת רבי יהושע. סתם ככה, לפני שנסביר למה, כדאי באמת לקבל פה איזשהו יעלום קטן. האמת היא שזה יעלום לא כזה קטן. למה באמת אנחנו חייבים לומר שזה חייב להסתדר עם רבי יהושע, המשנה הזאת? זה לא מסתדר עם רבי יהושע. יש הרבה משניות שלא מסתדרים עם כל הדעות. רק העניין הוא שאם זה לא מסתדר עם רבי יהושע, הבר פלוקטה, זה שחולק על רבי יהושע, זה רבי אליעזר. רבי, יתר דיוק, כן, רבי אליעזר. והכלל הוא, אנחנו יודעים, הגמרא מסכת בבא מציעא דף נ"ט אומרת שרבי אליעזר שמותי, נידו אותו. סיפור שלם, באמת כדאי להסתכל שם. למה נידו אותו? נידו אותו על כל פנים. תנור של אחנאי היה מחלוקת בין חכמי ישראל. באמת מרתק להסתכל שם. אבל ברגע שאתה לא מוקים את המשנה כמו רבי יהושע, אתה מוקים את זה כמו רבי אליעזר. זה לא יכול להיות.
אתה חייב להוקים את המשנה כמו רבי יהושע, כדי שזה יהיה לפי ההלכה. אז אם כן, אומרת הגמרא, אי אפשר להגיד שמה שכתוב כאן, ששינו את עולת העוף ועשו לו מליקה, כמו חטאת העוף, זה הכוונה שעשו לו מעשה חטאת. שהמליקה זה המעשה חטאת. שבמקום למלוק שתי סימנים, מלקו לו רק סימן אחד. כי אם כן, זה לא מתאים עם דת רבי יהושע. בוא נראה את זה בתוך הגמרא. אומרת הגמרא, נימא דלא כרבי יהושע, דאי כרבי יהושע אמר, אין מועלים. לפי דעת רבי יהושע, ברגע שעשו מליקה, אפילו רק בסימן אחד, בעולת העוף, שצריך לעשות פה שתי סימנים, כבר מעילה אין פה יותר. זה כן נקרא מבחינתנו, שעשו כאן באיזשהו מקום כן את השחיטה, מצד מעילה עשו פה כן שחיטה כמו שצריך. אז לא יכול להיות שמדובר פה על מעילה, לא יכול להיות שמדובר פה שעשו מליקה של חטאת בקורבן עולת העוף. אז מה כן מדובר פה? אומרת הגמרא, אלא במיצוי. מדובר פה שמיצו את הדם של עולת העוף, דיינו, דחקו את העוף על המזבח בשביל להוציא את הדם, לשפוך אותו על המזבח, עשו את זה בעולת העוף כמו שצריך לעשות בחטאת. בחטאת העוף הרי גם מזים את הדם וגם ממצים, שתי שלבים. לעומת זאת בעולה עושים ישר את המיצוי על המזבח. וכאן, בעולת העוף, עשו את שתי השלבים. בהתחלה היזו את הדם על המזבח, אחר כך מיצו ודחקו את העוף על המזבח וככה הוציאו את הדם שנשאר. טוב, נו, אז למה זה כן יכול להסתדר עם רבי יהושע? ואם המשנה אומרת שעשו בעולת העוף, במקום לעשות כמעשה עולת העוף, שינו ועשו כמעשה חטאת העוף, דהיינו שמיצו את הדם כמו חטאת העוף, למה פה פתאום זה מתאים עם דעת רבי יהושע? כאן אנחנו צריכים להבין דבר ממש פלאי ביותר, מאיפה רבי יהושע הגיע לזה, שאם עשו בעולת העוף מליקה כמו חטאת, זה יהיה כשר. זה לא יהיה כשר כמובן, לא, כשר לא אמרנו. זה יהיה, לא יהיה בו יותר דין מעילה. רבי יהושע בא עם דבר כזה. אולי כדאי להסתכל קצת ברשי. רשי הקדוש פה, כל מילה שלו זה, לא רק פה האמת היא, בכל השעס, אבל כדאי מאוד לראות את הלשון שלו. אומר רשי כאן בדיבור המתחיל, אלא במיצוי. הוא כותב ככה, כל מה שאתה דיברת איתי על מליקה, שעשו בעולת העוף את המליקה של חטאת העוף, אז צעקתי, איך שאומרים, צעקתי גוואלד. לא יכול להיות דבר כזה. אם עשו בעולת העוף מליקה כמו חטאת העוף, לא יכול להיות שמשנה מסתדרת כמו דעת רבי יהושע, כי הוא סובר הרי שבאותו רגע אין יותר מעילה בעולת העוף. ואנחנו הרי יודעים שהמשנה הבאה אומרת שאם עשו בעולת העוף מעשה חטאת, אז יש עדיין כן דין מעילה. אבל ברגע שזה מיצוי, אמרנו טוב, אם ככה, זה כן מסתדר עם רבי יהושע. אם עשו מיצוי בעולת העוף, מה שצריך לעשות בחטאת העוף, אז בסדר, מסתדר לי מה שכתוב אחר כך במשנה הבאה. במשנה שלנו כתוב שהיא פסולה, במשנה הבאה כתוב שעדיין יש בדין מעילה, מסתדר לי עם דעת רבי יהושע. מה ההבדל אם עשו מליקה כמו חטאת העוף או שעשו מיצוי כמו חטאת העוף? אז פה רשי מסביר לנו פילי פלאים, ממש פילי פלאים. אומרת הגמרא, אומר רשי, אלא במיצוי, בהא לא פליג רבי יהושע. על זה רבי יהושע כבר לא אומר יותר שהם עשו מיצוי לעולת העוף כמו חטאת העוף, אז לא יהיה פה דין של, בזה הוא לא יסבור רבי יהושע שאין פה מעילה, אלא יסבור שפה עדיין יש כן מעילה. למה? מה הסיבה בכלל של רבי יהושע שהוא סובר שהם עשו בעולת העוף, עשו לו מליקה כמו חטאת העוף, אז כבר אין בו יותר דין מעילה בעולת העוף? אני מסביר. הטעם שלו זה כמו דברי רב עדה. מה אומר רב עדה? אומר דבר נפלא. כאן אנחנו מגיעים למושג שכדאי לחקוק אותו. כותבי מלוח ליבך. מה קורה לגבי עולת העוף? נם הקדיש עולת העוף. ובעולת העוף עשו אותו למטה, דיינו, עזו מהדם שלו, במקום לעזות מהדם בחלק העליון של המזבח, עזו מהדם שלו למטה במזבח. זה דבר ראשון, עשו אותו כמו חטאת. ומה עוד עשו לו כמו חטאת? לשם חטאת. הוא עשה את העבודה של עולת העוף לשם חטאת. ומה עוד? כמעשה חטאת. באותו רגע שלקחו עולת
העוף ועשו אותה, עשו לה את העבודה של חטאת העוף, לפי דעת רבי יהושע היא הופכת מעולת העוף לחטאת העוף. שמעת הדבר? עולת העוף שעשו בה את העבודה של חטאת העוף משתנה להיות חטאת העוף. נא לא להתלהב, כי בסוף הגמרא מוקימה שזה לא באמת הופך להיות חטאת העוף, אלא זה רק אומר שעולת העוף, אפילו שעשו במליקה כמו חטאת העוף, מצד המליקה זה כבר נחשב מליקה טובה, לגבי זה שזה נחשב שאין בו יותר דין מעילה. דיינו, הוא עבר את השלב של המליקה, אפשר לומר באיזשהו מקום כמו שצריך. כמובן שזה לא ממש כמו שצריך, אבל לגבי זה שהוא עבר מחיוב מעילה למציאות כזאת שכבר כביכול עשו בו מליקה, שעשו בסוג של שחיטה שמתירה אותו באיזשהו מקום, לגבי זה הוא כבר נחשב כמו חטאת העוף. עכשיו, ועל זה באמת המשנה אבל אומרת שברגע שעשו בעולת העוף עבודה של חטאת העוף, והמשנה הבאה אומרת שיש בו עדיין דין מעילה, זה אומר שלא מלקו את העוף, לא מלקו עולת העוף כמו חטאת העוף. כי אם זה היה עבודה של המליקה, אז אם כן כבר אין בו יותר דין מעילה. מה כן? למה? בואו נוסיף פה עוד איזשהו פרט קטן, ככה לפני שאנחנו מתקדמים. יש כאן, אולי נעלה על המזבח ברשות שוכן מעונה, נעלה על הסובב. ניקח את רגע, אנחנו באמת עולים על הסובב. דובר פה הרי עכשיו על קורבן, קורבן עולת העוף. עולת העוף, כן, עולים על הסובב, נכון. עולת העוף מזים מהדם שלו למעלה. יש פה עולת העוף, אנחנו לוקחים אותו. אנחנו רוצים לעשות אותו כמעשה חטאת העוף. אז מה אנחנו עושים? מולקים אותו, עושים לו מליקה, כמה סימנים? סימן אחד, כמו חטאת. עשית עוד לו עבודת חטאת. אם כן, עשית אותו גם. מדובר פה שלקחנו את העוף, הורדנו אותו ללמטה, כמו מקום שעושים קורבן חטאת העוף. מלקנו אותו רק סימן אחד, כמו קורבן חטאת העוף. אז אם כן, יוצא שהעולה, העולת העוף הפכה להיות חטאת העוף לגבי דין מעילה. אבל, וזהו, אז רבי יהושע מדבר ואומר שאין פה יותר דין מעילה. אבל מה קורה עם מליקה עשינו כמו עולת העוף? עשינו מליקה כמו שצריך. דהיינו, עשינו מליקה של שתי סימנים. זהו, אין פה יותר אפשרות להתקדם, לומר שעשינו לעולת העוף עבודה של חטאת העוף. כי ברגע שאת המליקה כבר עשית כמו עולת העוף, אתה לא יכול יותר להגיד, הנה, עשיתי עולת העוף כמעשה חטאת. כי המליקה, ההתחלה שלך כבר הייתה כמו עולת העוף. אז גם אם אחר כך תעשה הזעה כמו שעושים בחטאת העוף, ואתה תזה גם בשעת המליקה, אדם שזורם, אתה תיתן לו לזרום על המזבח, ואחר כך תעשה מיצוי בדיוק כמו חטאת העוף, אבל זה כבר לא יהיה לגמרי כמעשה חטאת העוף, כי הרי ההתחלה, המליקה, הייתה כמו עולה. אבל ברגע שהמליקה הייתה כבר כמו חטאת העוף, אז זה נקרא שעשו עולת העוף כמעשה חטאת העוף, ואז כבר אין פה יותר דין מעילה. אבל המשנה שאומרת שיש כן דין מעילה כשעושים עולת העוף כמו חטאת העוף, חייב להיות שמדובר פה שלא המליקה הייתה כמו חטאת העוף, אלא ההזעה הייתה כמו חטאת העוף, אלא במיצוי. המיצוי היה כמו חטאת העוף, וזה מתוק שאין מתיקות כמותו בכל העולם. טוב, אומרת הגמרא, אם ככה, אז הבנתי. הבנתי. מדובר פה במיצוי. השינוי פה היה במיצוי של אדם. רגע, לשכוח, יש גזרה שבאדם ישכח מה שהוא למד אם הוא לא חוזר, כן? אבל מה שלמדנו בעמוד הזה אנחנו לא שוכחים. הוקמנו את עולת העוף, משנה, חטאת העוף. חטאת העוף, שהוא עשה את העבודה של חטאת העוף, לא עזה. עשה את העבודה של חטאת העוף כמו עולה, אמרנו שמה? שתהיה פסולה. איך הוקמנו את הרישה של המשנה? מה הכוונה שהוא עשה חטאת העוף כמעשה עולה? שהוא עשה מליקה כמו מעשה עולה, נכון? ככה הוקמנו בסופו של דבר. ככה כל פנים הגמרא מבינה שזה המסקנה בסופו של דבר. יפה. אז כאן אמרת שמעשה עולה, הכוונה מליקה. פה פתאום אתה אומר שבעולה שהוא עושה מעשה חטאת, הכוונה מיצוי. רגע, בוא נראה מה כתוב בסיפה, המשנה הבאה. באיזה מקרה מדובר שעשו מעשה, איזה מעשה מדובר? שם שכתוב שוב פעם מליקה. בואו נראה.
אומרת הגמרא, אימה סייפה. עכשיו בוא ותקרא את הסייפה, עדיין את המשנה הבאה. עולת העוף, עולת העוף, שהעשאה למטה, צריך לעשות את זה למעלה, הוא יזם מאדם החלק התחתון של המזבח. מה עוד? כמעשה חטאת. מקרה אחד דיברנו מעשה, מעשה הכוונה מליקה, אחרי זה אמרנו מיצוי. מה זה המעשה חטאת פה? מליקה או מיצוי? בואו נראה. כמעשה חטאת. לשם חטאת. לקח עולת עוף, עשה בעבודה של חטאת, והוא הקריב אותה לשם חטאת. וזה בדיוק המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, שמקודם דיברנו עליה בהרחבה בשביל להסביר למה באמת חייב להיות, שעולת העוף שנשחטה כמעשה חטאת, מדובר במיצוי, הסברנו את זה בהרחבה, וזה המקרה. שהוא עשה בעולת העוף מעשה חטאת העוף, הוא שחט את זה לשם חטאת העוף. בין המחלוקת. רבי אליעזר אומר, מועלים בה. מה הכוונה מועלים בה? במילים אחרות זה אומר שכאילו לא היה פה מליקה. מבחינה הזאת שזה נשאר עדיין בדין מעילה כמו שהיה לפני המליקה. רבי יהושע אומר, אין מועלים בו. אין מועלים בה יותר. כי המליקה פה כן הייתה כמו שצריך. הוא עשה כמעשה חטאת. מה המעשה שהוא עשה כמו חטאת? דשני במאי. איזה שינוי הוא עשה? אילמה במיצוי. אם תאמר שהוא מיצה את הדם של עולה כמו חטאת, ועל זה אתה אומר שהוא עשה עולת העוף כמו חטאת העוף, ולכן זה נחשב שזה הופך להיות לגבי מעילה כמו חטאת העוף, מה פתאום? אם אמר רבי יהושע כשלא מעלים יותר אחרי המליקה הזאת, זה מדובר דווקא דשני במליקה, דווקא אם הוא עשה מליקה בעולת העוף כמו חטאת העוף, אבל אם הוא עשה מיצוי של חטאת העוף בעולת העוף, על זה רבי יהושע לא אומר שאין יותר דין מעילה. כמו שהערכנו בחלק הקודם, אומרת הגמרא, ואלא במליקה, חייב להיות שהשינוי פה היה במליקה. דהיינו שעשו מליקה כמו חטאת העוף, דהיינו רק של סימן אחד, בעולת העוף, שצריכים לעשות שם שתי סימנים, הוא עשה מליקה רק של סימן אחד, ועל זה יש מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, האם עולת העוף הופכת להיות כמו חטאת העוף לגבי זה שאין פה יותר דין מעילה או לא? אז רגע, זה הסייפה. הסייפה מדברת שהמעשה שלא היה בסדר היה מליקה. הרישה גם אמרנו שמדובר במליקה. והמציא אתה מדבר שהמעשה לא בסדר היה מיצוי? אומרת הגמרא, רישה וסייפה במליקה, שזה המעשה הלא טוב. ומציא אתה מדובר במיצוי, שהמיצוי אדם לא היה כמו שצריך. אומרת הגמרא, אין, כן, רישה וסייפה במליקה. ומציע אתה במיצוי. באמת הרישה והסיפה מדובר שהמליקה היה המעשה הלא נכון, והמציע אתה היה שהמיצוי הוא היה המעשה הלא נכון, וזה הדרך היחידה להוקים את המשניות הראשונות של הפרק. ועד כאן השיעור על דף סמך וו.